על הקליק. אני נכנסת קודם כל לג'ימייל שלי, שם משתמש וסיסמה, פותחת כרטיסייה נוספת ומחפשת כאן קנווה, בעברית, באנגלית, אני מיד אמצא. אני לא רוצה להירשם כי כבר נרשמתי, אני רוצה רק להיכנס. אני נכנסת עם שם המשתמש והסיסמה שלי של גוגל, בגלל זה קודם כל נהיה עם ג'ימייל, ואז הוא ישאל אותי אם אני רוצה להשתמש בחשבון ג'ימייל שלי. ואז אני כבר משתמשת עם הג'ימייל שלי ולא צריכה עוד פעם להמציא שם משתמש וסיסמה וכו'. אם האנגלית מפריע לי ומציק לי, קליק ימין על חלק ריק, ויש כאן אפשרות לתרגום לעברית. בסדר? קליק אחד תרגם לעברית. מה תעצבו? אני רוצה ליצור עיצוב של מערכת תוכנית שיעורים בעברית. זה classroom schedule. קיבלתי אפשרות למערכת שעות, ומצד שמאל אני מקבלת תבניות, תבניות של מערכות שעות, קליק אחד על כל תבנית שאני אקליק, אני אקבל את מערכת השעות, לדוגמה הפרחונית הזו, ובשני קליקים אני אוכל לעצב בעצם כל דבר שאני ארצה, בעברית, אתם יכולים להירשם עם השם משתמש והסיסמה שלכם של ג'ימייל. עכשיו, יש לכם כאן את הימים, אפשר לשנות אותם, מסנדי מנדי ל... יום ראשון, שני, שלישי, רביעי. אתם יכולים לקחת כאן איזו מערכת שעות, איזו מערכת שעות שמוצאת חן ביניכם, תראו איזה יפה היא. ואם לא בא לכם על הפייה, אפשר להוריד אותה, ואת הדגלונים אפשר להוריד, ובמקום זה לחפש באלמנטים, לדוגמה, כדורגל. קליק, ובמקום פייה, שמתי איזשהו כדורגל, ובמקום רקע כזה, אני הולכת לבקגראונד, לרקעים, ואני יכולה לבחור רקע אחר. בסדר? המשחק פה הוא שלי עם כמה שאני, מה שאני רוצה לשנות ולהזיז. יש כאן עניין שאני יכולה, ברגע שאני עומדת על הטבלה שלי עצמה, על המערכת, אני יכולה לשנות את הצבעים. יכולה לעשות אחד כזה ואחד כזה. הוא ישאל אותי האם לשנות את הכל. בסדר? מה בסך הכל עשינו? פתחנו את קנווה עם שם משתמש וסיסמה של ג'ימייל, כדי שלא נצטרך שם משתמש וסיסמה נוספים. מה אני רוצה לעצב? ביקשתי תוכנית שיעורים, classroom schedule, ובתוך התבנית שקיבלתי, מתוך כל התבניות האלו, אני יכולה לבחור לי תבנית אחת, אוקיי? לשנות כאן מערכת השעות של מי ובאיזה כיתה, ומתוך אלמנטים אני יכולה להוסיף כאן, נגיד ואני מחפשת עכשיו חתולים, אני יכולה להתחיל להוסיף ולעצב ולקשט את המערכת שעות שלי. שימו לב שעל כל אובייקט שאני מוסיפה יש אפשרות גם לשנות את הצבעים שלו. אני אוסיף חתול נוסף, וגם כאן יש לי אפשרות לשנות את הצבעים שלו. במקום שהוא יהיה חתול ג'ינג'י, אני יכולה לעשות אותו טורקיז, שיתאים לצבעים שלי. כשאני מסיימת, אני מקליקה על פייל, קובץ, ודאונלואוד, הורדה. לתוך תיקיית הורדות במחשב. זהו. ועל המקליקה? כן.